אני אורלי פרלמן, מנהלת בית הספר שזר בשנתיים האחרונות. זו הקדנציה השנייה שלי כמנהלת בית ספר. בבית הספר הזה לומדים כמעט 450 תלמידים. יש לנו צוות מסור מאוד של מורים. הילדים מגיעים בבוקר עם חיוך על השפתיים, בדרך כלל הם גם יוצאים עם חיוך על השפתיים. אני מקווה שקורה להם משהו טוב במהלך היום. אני משתדלת מאוד לחנך את התלמידים להיות טובים, חברים, אוהבי אדם, נעימים, לקבל אחד את השני, לקבל את עצמם. ביחס לעצמם אני מצפה מכל תלמיד שיעשה את הטוב ביותר, שישאף למצוינות, לא יוותר, יגיע להישגים טובים, שהוא, המורים וההורים שלו יהיו גאים בהם. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. טיפה אחת קטנה והוא יעוף לו פעם ראשונה, מעכשיו הכל שונה. מהיום אתה יפה, גם אם לזמן קצר ואז תכבה, מעכשיו הכל שונה. 1000 אנשים ינסו בכנפך משוחרר, אולי נוכל איתו לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום, לעוף רחוק, לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום. כל שנייה שלך היא כבר עבר, מעכשיו הכל שונה. עוד מעט תראה הכל, תוכל לעוף גבוה או ליפול, מעכשיו הכל שונה. 1000 אנשים ינסו בכנפך לתפוס, כל כך צבעוני, כל כך משוחרר, אולי נוכל איתו לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום, לעוף רחוק, לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום, לעוף רחוק, לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום, לעוף רחוק, לעוף רחוק, לעוף רחוק אל ארץ חלום, לעוף הלכתי אתמול ברחוב ולפתע ראיתי בכיכר העיר המון אדם שרים. שאלתי מה זה קורה פה,
ואחד מהם ענה לי, זהו כנס של אנשים מאושרים. אמרתי לו שזה לא יכול להיות, אין חיה כזאת ובטח לא כאן במאה ה-20. כמה טוב לי בחיי, אני לא מאמין שזה פשוט קורה לי. אולי שתיתי יותר מדי, אולי אני סתם חוזר לזה, זה פשוט נדמה לי. את הרדיו, החדשות הודיעו כי בעולם פתאום פסקו המלחמות. האוזון לי את החלום ויש אוכל בשפע, והשלום יגיע קצת אחרי חצות. וחמור לבן חונה ממול בית התפוצות, מלמעלה ניתן האות ניסים ונפלאות. כמה טוב לי בחיי, אני לא מאמין, אני לא תופס שזה קורה לי. אולי שתיתי יותר מדי, אולי אני סתם חוזר לזה, זה פשוט נדמה לי. כמה טוב לי בחיי, אני לא מאמין שזה קורה לי. לקנות משיח אדוני, אולי אני סתם חוזר לזה, זה פשוט נדמה לי. כמה טוב לי, לא מאמין שזה קורה לי.